שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד אנו מוסיפים רב שיח מסוג וידאו למערכת מודל, וידאו צ'אט. אני משתמש בשירותים חיצוניים של אתר בשם OpenTalk, אשר מאפשר לנו, שימו לב, קליק, מספר אפשרויות, מספר כלים, ואני בוחר בכלי המסוים הזה, Basic Embed, מאפשר צ'אט, רב שיח, וידאו של 20 אנשים. כדי לקבל איזושהי חתיכת קוד, פיסת קוד, יש להזין את הדואר האלקטרוני שלכם, פיסת הקוד תשלח אליכם בדואר אלקטרוני וגם תוצג. אפשר להזין פה את הדואר האלקטרוני שלכם, אני כבר השתמשתי בזה בעבר ולכן אני מזין סתם דואר. שימו לב, קיבלתי איזושהי פיסת קוד, קופי, העתק, אני חוזר למודל, לקורס שלי, עובר למצב העריכה. ניתן לשבץ את הצ'אט במספר מקומות במערכת מודל. אפשר להוסיף משאב שהוא למעשה לייבל, ואז הצ'אט יופיע לנו בעמוד הראשי של הקורס. אפשר להוסיף משאב מסוג פייג' ואז נקבל קישור לדף פנימי. כשנקליק על הקישור יוצג לנו הצ'אט שבו כל הסטודנטים, התלמידים יוכלו לצ'וטט, צ'אט וידאו. אפשרות נוספת כמובן היא להיכנס לקבוצת דיון קיימת במצב עריכה ובמקום בו מצוין חייל התלמידים, לסטודנטים, ניתן לשבץ את הצ'אט, את הוידאו צ'אט. באופן דומה, אם אתם מעוניינים להוסיף צ'אט לפעילות וויקי, אפשר להיכנס לפעילות וויקי כלשהי, כאשר יוצרים דף, אפשר לשבץ צ'אט בתחתית הדף או בתחילת הדף. אני חוזר לעמוד הראשי של הקורס. כדי לשבץ את הצ'אט בעמוד הראשי של הקורס, ולכן אני בוחר ב-Label מתוך כל האפשרויות שציינתי. Label היא פסקה מעוצבת. אני עובר למצב HTML, מדביק את הקוד, paste, update, כבר מופיע הצ'אט, save and close, שמור את השינויים, שמירת שינויים. שימו לב, רענן את הדף. מופיע חלון הצ'אט. כעת התלמיד הראשון מקליק על הכפתור הזה ופותח את הצ'אט, הוא יראה את עצמו, וכל התלמידים האחרים יצטרפו לצ'אט, כל אחד יראה את עצמו ואת האחרים בחלונות קטנים. אפשר כמובן להגדיל את הגודל של החלון במידה ויש צורך בכך. זו הייתה האפשרות להוסיף וידאו צ'אט חיצוני למערכת מודל בכל מקום שנדרשים אליו בעזרת מערכת חיצונית בשם OpenTalk. בברכה ובהצלחה לכולם.